שלמדת היטב, כמה פעמים עד שלמדת היטב, כמה פעמים עד שלמדת היטב, ולא היה יודע, לא היה יודע מסכת אחרת, והיה שוגה בערום הדרך. אוקיי, מה זה נורא בחסיד אחד שהיה מתייחד במקום אחד, והיה למד במסכת חגיגה, והיה מהפך בערום הדרך. כמה פעמים עד שלמדת היטב, כמה פעמים עד שלמדת היטב, כמה פעמים עד שלמדת היטב, ולא היה יודע, לא היה יודע מסכת אחרת, אחרת, והיה שוגה בערום הדרך. כיוון שנפטר מן העולם, היה בביתו לבדו, ולא היה שום אדם, לא היה שום אדם, לא היה שום אדם יודע, לא היה שום אדם יודע פטירתו. אחת, ועמדה עלה והרימה קולה, נפחי ומספד ואת הרבה צעקתה, עד אשר נתקבצו ההמון, ותאמר להם סיפדו לחסיד, ותאמר להם סיפדו לחסיד איזה סיפדו, ותאמר להם סיפדו לחסיד איזה סיפדו, ובחו וחמדו את ארונו, וקברו וקברו ותזכו לחיי העולם הבא. אז לא יודע אם שמעתם או הבנתם, אבל אמרתי שבאת מקושה אישה אחת, ועמדה עליי הרימה קולה, נפחי ומספד ואת הרבה צעקתה, אשר נתקבצו ההמון, ותאמר להם סיפדו לחסיד, ותאמר להם סיפדו לחסיד איזה סיפדו, ותאמר להם סיפדו לחסיד איזה סיפדו, ובחו וכבדו את ארונו, וקברו וקברו ותזכו לחיי העולם הבא. שזה שזה כבדני כל ימי, שזה שזה כבדני כל ימיו, שזה שזה כבדני כל ימיו, שזה שזה כבדני כל ימיו, ולא הייתי עזובה ולא שכוחה. מיד נתקבצו כל האנשים ועשו עליו מספד גדול ועצום, ואותה אישה בוכה בוכה בוכה, אותה אישה בוכה בוכה וצועקת. אז הם אמרו לה מה שמך, והיא אמרה להם חגיגה חגיגה שמי, חגיגה שמי, אמרה להם חגיגה שמי, חגיגה שמי, חגיגה שמי, חגיגה שמי, אמרה להם חגיגה שמי. Yo, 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 yo. Funky! בצורת אישה.
נועם דוד על התופים. דני דרומי על הגיטרה. דניאל זמיר על הסקסופון. שי פרץ. אנחנו גם חבר חדש הצטרף אלינו. אילן קצ'קה. הוא לא נראה פולני, אבל זה החצי. ועל הבאס, שגם ככה ניהול מוזיקלי, רן הורוביץ.